I'm crying, you can't see. I don't want them to think we're happy. Hello, the תימנים don't need to know we're happy here. אנחנו They need to לא think we're מאושרות, תראה suffering. איזה דמעות יש לי בעיניים. זה לא מצחוק. They need to זה know we're מבכי. suffering. אני בכיתי כל היום. למה את בוכה אבל? ככה, כי נמאסתי כבר. איך בכיתי לפני שבאת? כשיצאתי מהפה. If you saw her when when she came to the airport, she ran out of the car. But why did she cry? Why are you crying? אז אמרתי לה, I'm going back to Israel. הכל בגלל התימנים. שתדעו לכם. תימנים. אורן ואלון, מה זה רעים? אנחנו נעזוב אתכם, ניקח פה את כל הכסף מהביזנס. לא, עכשיו את מדברת. ויאללה, ניסן, never find us. אנחנו חפשו אותנו במקסיקו, אנחנו על איזה חוף, מתחת לעץ קוקוס. אנחנו נהיה שם חודש ואז you won't find us. You won't find us You have anyway, one month doesn't to matter. chase us. זהו, חבל לכם על הזמן. אנחנו פה עכשיו הולכות לעבוד קשה, לעשות הכי הרבה כסף, אבל לקחת את הכל לעצמנו וללכת. בדיוק. אני יש לי את זה, הכל אני יכולה לעשות מה זה. Yep. כן, We don't need. זהו. Anyway, we're doing all the work, yeah? ביי.